הדס, הדס היא שלנו. בת 23 בלכתך. אומרים שישנה דרך ארוכה אבל קצרה, ודרך קצרה אבל ארוכה. כך היו חייך, הדסי, קצרים אבל מלאי תוכן, עשייה, שמחה, אהבת האדם ואהבת חינם. רק בת 23 נשארת את חותמך לכל עם ישראל ובכל העולם. כמו בכל תחנות ילדותך ונערותך, שאפת להוביל, להנהיג ולהוות דוגמה. כך בתקופת שירותך הצבאי, התעקשת ששירותך יהווה עשייה ומשמעות. הצבת לך יעדים ועמדת בהם בהצלחה. הגנת על המדינה יומם וליל, וכך גם במשימתך האחרונה. ביום שישי, ערב כניסת השבת, השבת שכה אהבת לך. אהבת את זמירותיה, את אשתך אל מי ימצא, עוד הספקת לשלוח את ברכתה לכל חברייך וחברותייך ואוהבייך. ולנו הייתה זו השבת השחורה, ונפלה עלינו רוע הגזירה, ונדם ליבנו מהשמחה. גדע בין אבלה את חייך ולנו את השגרה. הובלנו בעל כורחנו ליגון ועצב, גבורה ושיבה. ובשעת גזירה קשה זו ראינו את הצער כולו של עם ישראל, לא אלמן ישראל. בשעתנו הקשה, ביגוננו הרב, מודים ומברכים את עם ישראל כולו, שבא להזדהות, לבכות, לנחם, וגם להצדיע לך הדס על גודל הגבורה. היום, בצער רב, נכללים אנו עם משפחת השכול. משפחות שכולות רבות שבאו לחזק, לעודד ולהתאבל איתנו על אובדן יקירתנו הדס. רגע שהציף את רגעם הקשה, ועל כך מודים אנו לכם. באותה נשימה כבדה, נחשפנו למשפחת מג"ב ומשטרת ישראל, אשר לא נחו ולא נמו על אובדננו ואובדנם המשותף. הפכנו למשפחה אחת. תודה לכל הלוחמים והלוחמות, השוטרים והשוטרות, ונוסיף בגאווה, על חומותייך, עיר דוד, הפקדתי שומרות, כל היום וכל הלילה. תודה רבה. למשפחת עזר, קהילתנו היקרה, מודים לכם על התמיכה, הכתף, החיבוק והעזרה הרבה. אנו פונים בזאת לאנשי הספר, הרוח והחינוך הערבים, לעשות בדק בית. לאן הגעתם? מה השגתם? נכשלתם. ועוד האם הערבייה שמחה ומהללת ומאושרת על מות ילדיה. האם היהודיה מבכה את יגונה על מות ביתה. האם היהודיה שמחנכת לאהבה לעומת האם הערבייה שמחנכת לשנאה. ומותר האדם מן הבהמה. לכל מדינות העולם, קומו אורו, כי הרשע העתיק מגוריו מהחצר האחורית שלכם אל כיכר העיר. הדס היא שלנו. היית מלאה שמחת חיים, יופי וחן, אהבת עולם הייתה בה. חיוכך שלא ימוש מפנינו לארץ. נקטפת בטרם עת. חייך נגדעו. מבטיחים שהרוח שהייתה בך תישאר בליבנו תמיד. נזכור ונאהב אותך לעולמים.